בוקר טוב ישראל, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. אנחנו כאן בעוד תוכנית שפותחת את הבוקר, שבוע לבחירות. זהו חברים, אנחנו נכנסים למאני טיים, ועוד כשבוע אנחנו נצא אל הקלפיות, בחירות ביום אחד, כמה חשבנו שהתרחיש שאנחנו נבחר בכמה ימים ברצף בגלל איזשהו כאוס תחלואתי, התבדו, אנחנו חוזרים לחיים, ואומרים כעת בוקר טוב לשר הבריאות יולי אלדשטיין. בוקר טוב לך ולכל הצופים המאזינים. אדוני השר, צריך להודות באמת, הרבה, גם אני ביניהם, שחשבו שפורים הולך להביא איתו איזושהי התפרצות תחלואתית, התבדנו, וברוך השם, אנחנו נמצאים במקום חיובי הרבה יותר. ניסים גלויים, בהחלט. אני חושב שהחששות שלנו היו מאוד מאוד מבוססים, כי אתה יודע איך אני בימים אלה אומר, לנו אין את מי לשאול. אנחנו המדינה המובילה בעולם בכל הנושא של החיסונים. ברוך השם, יותר מחמישה מיליון איש ואישה הגיעו והתחסנו. נתונים מדהימים. והנה, עכשיו קורה לנו אותו נס התחסנות שפעלנו למענו והתפללנו בשבילו וחלמנו עליו. וזה כנראה מה שקורה לנו מול העיניים. אדוני השר, אם אנחנו נסתכל למה שקורה כרגע במדינות העולם, אנחנו שומעים על מדינות גדולות באירופה, גרמניה, גם צרפת, שבאמת סופגות תחלואה מתמשכת. מישהו מהם התקשר, התייעץ, ביקש עזרה מכם? כל הזמן. אנחנו בקשר עם מדינות רבות, אני בקשר עם כמה וכמה שרי בריאות, המשרדים שלנו בקשר, ו... אני יודע שגם ראש הממשלה וגם המל"ל עושים גם לא מעט פעילות בינלאומית בתחום הזה. יש לנו כאן ידע שמצטבר ואנחנו שמחים וגם חשים חובה לחלוק אותו עם כל מדינה בעולם. זה הכל הצרה היא צרה עולמית, אנחנו ודאי רוצים ונכונים לעזור. מה נותר כרגע באמת אצלנו כאן במדינת ישראל, בכדי שבאמת נוכל לברך על לפחות הפסקה ארוכה מנגיף הקורונה? תראה, זה לא עניין של הפסקה ארוכה. אני מקווה שאנחנו עכשיו פשוט ערוכים הרבה יותר טוב להתמודדות. כלומר, הצרה הזאת נמצאת איתנו, קורונה לא ברחה, לא ירדה מן הארץ, לא הרגנו אותה. היא מחכה רק שנעשה טעויות. ואני מקווה מאוד שאנחנו לא נעשה טעויות, נמשיך להיזהר. מהן הטעויות שצריך להיזהר מהן? לא, קודם כל עדיין, אפילו בחבורה שכולנו מחוסנים, קצת להיזהר, עדיין המסכות עוד לא נעלמו מפנינו, וצריך גם לשמור קצת על מרחק, אנחנו עדיין לא מאפשרים התקהלויות של עשרות אלפי אנשים. אנחנו יותר פתוחים כנראה מרוב מדינות נורמליות בעולם, אבל עדיין צריך להמשיך ולהיזהר, וכל הזמן לעקוב אחרי כל מה שקורה, וגם... תראה, עם כל המספרים המדהימים שאמרתי, יש לנו במדינה שלנו עכשיו עדיין מיליון איש מעל גיל 16 שלא באו והתחסנו. אז חבל מאוד, כל אחד מהם שיבוא והתחסן יתרום את חלקו. כן, השר אדלשטיין, ברשותך נעבור לנושא הפוליטי. אנחנו שבוע לפני הבחירות לכנסת ה-24, ואני רוצה להסב את תשומת לבך למה שנפתלי בנט אמר אתמול, שכנראה הולך להיות איזשהו אקס פקטור בבחירות הבאות, שכן עדיין לא הצהיר באיזה גוש הוא נמצא, ואומר את הדברים הבאים: אם אני אראה שתקום ממשלה רצינית, שדודי ושקד יקבלו תיקי שר, גם אם אני לא אעמוד בראשה, ושם הוא ככה הפסיק לדבר, אני לא מקדש את תפקיד ראש הממשלה. אני שמח מאוד שהוא אמר את הדברים האלה. אני א' חושב שאסור לקדש שום תפקיד. אנחנו כאן בשביל לשרת את המדינה. אני מזכיר לך, סליחה שאני מדבר על עצמי, אבל הייתי בתפקיד יושב ראש הכנסת, בהיררכיה הפוליטית, תפקיד שאין רבים ברמה שלו. וכשהמדינה הייתה, אני כך סברתי, צריכה אותי בתפקיד שר הבריאות, לא רק שלא היססתי לרגע, אלא ביקשתי את התפקיד הזה. כך כל אחד מאיתנו צריך לנהוג. ואנחנו כאן נבחרי ציבור כדי לשרת, לא צריך לקדש תפקידים, צריך לעשות את הכל כדי שתקום בישראל ממשלה
ממשלה הומוגנית, מספיק לנו עם כל הפריטטיות הזאת, כן. ממשלה שתוכל לשרת את הציבור לפי ההשקפה שלה, זאת אומרת ההשקפה של הציבור הימני, אין מה להתבייש בזה, וגם שתעשה דברים, עוד לא גמרנו, בדיוק כפי שאמרת ובצדק, לא גמרנו את המאבק בקורונה, יש את העניין של שיקום כלכלי, ונשארו כל הדברים הרגילים של הביטחון ושל ארץ ישראל, ואנחנו עוד לא הזנחנו אותם ולא נזניח כן. אותם. להערכתך, אדוני השר, נפתלי בנט בסופו של דבר יושב תחת ממשלה בראשות הליכוד ונתניהו? תראה, אני לא יודע, לא רוצה להיות דוברו, אני רק מקווה מאוד שהשכל הישר, גם אצלו וגם אצל החברים, יגבר בסופו של דבר, ועם כל ה... עם כל האמירות שנאמרו בעבר, האם אנחנו נצליח בבחירות, וליכוד תהיה באמת מפלגה גדולה כפי שהיא ראויה להיות, ובנימין נתניהו יהיה בעל סיכויים רציניים וטובים להמשיך לכהן כראש הממשלה, אני סמוך ובטוח שהרבה מאוד מפלגות יבואו ויצטרפו ויתנו כתף בהתאם לקווי היסוד שלנו, כן. למדיניות שלנו, כך צריך להיות. לסיום, אדוני השר, אתה הצהרת שאתה לא מעוניין בתפקיד נשיא המדינה, אבל במידה והליכוד תרכיב גם את הממשלה הבאה, באיזה תפקיד אתה תהיה מעוניין? אני לא אוהב לחלק את אור הדוב לפני שצדנו את הדוב עצמו. קודם כל צריך לנצח בבחירות, כפי שאמרתי, אני לא עושה את זה בשביל הקריירה שלי, אלא כי אני רוצה את שלטון הימין. אבל במידה וכן נרכיב ממשלה ואוכל להמשיך בתפקידי הנוכחי כשר הבריאות, אני עדיין רואה בזה אתגר רב, ואני אגיד לך גם בנימה אישית, יש הרבה מאוד מחלקות ואגפים שלמים במשרד הבריאות שאני אפילו לא הספקתי להכיר בשנה הזאת, כן. כי הכל היה בסימן קורונה, ויש עוד אתגרים רבים. כן, ללא ספק זה ראוי להערכה, גם להיכנס לתפקיד שר הבריאות בשיאה של המגפה, וגם כמובן לבקש ולהישאר בו במידה וכאשר הקורונה עוזבת אותנו. שר הבריאות יולי אדלשטיין, תודה רבה ששוחחת איתנו, שיהיה לך יום נעים ושקט. כל טוב, יום נעים. תודה רבה לשר יולי אדלשטיין, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה אנחנו נהיה כאן עם עוד פוליטיקאים ועוד נושאים מעניינים, אל תלכו לשום מקום. בוקר טוב ישראל, תודה רבה שחזרתם אלינו. לצידי היום, רן בר יושפט, בוקר טוב. בוקר נפלא, הלל. אתה מחייך, קורן מאושר, לדעתי זה כי ישנת לילה בירושלים. נכון, בירתנו הנצחית והמיוחדת של עם ישראל, אין כמו להיות בירושלים, מקווה לחזור לפה בקרוב, ברגע שהעניינים של הקורונה יירגעו. נו, יאללה, תחזור. התגעגענו אליך, לשבת איתך, לאכול איתך, לצחוק איתך. לא ספק, איש מוסיף הרבה מאוד, אז אנחנו מן הסתם שוחח היום על נושאים פוליטיים, וגם נדבר על איך אנחנו חוזרים לחיים. אני מקווה שמנדלבליט לא כועס שאמרנו את המשפט הזה, אבל אפשר להגיד חוזרות לחיים, הבנתי שזה כן מאושר על ידו. וכמובן, גם נדבר על כל מה שקורה שבוע לפני הבחירות, נשוחח פה עם סגן שר הבריאות יואב קיש, עם חבר הכנסת מלכיאלי, ואולי עם חבר הכנסת לעתיד, איתמר בן גביר, שהוציא היום הודעה. רן, תקשיב טוב מה הוא רוצה לעשות במידה והוא... יהיה בעל השפעה בממשלה הבאה, חוק שמאפשר פתיחה באש עבור מי שחודר לבסיסי צהל. צריך חוק לזה, לא תאמין. בכל העולם, לדעתי, תקל אותי אם אני טועה, אדם שנכנס לתוך בסיס צבאי, עוד לפני שהוא מצליח בכלל, הוא כנראה יהיה תלוי על הגדר, אבל פה כנראה צריך חקיקה. אתה רוצה ככה לתת לנו ספוילר, מה דעתך? תראה, קודם כל אני בעד הרעיון, אני פשוט לא חושב שזה דורש חקיקה. בעיקרון בהוראות פתיחה באש יש שלושה רבדים. יש מה שנקרא את רוח הצבא, אצלנו זה רוח צהל, יש את ההוראות פתיחה באש ויש מה שקורה בשטח. כן. הנקודת כשל אצלנו בישראל זה הוראות הפתיחה באש. זה דווקא לא צריך חקיקה ראשית, צריך שהמפקדים בצהל יקבלו גיבוי מהממשלה לפתוח באש, וזה כרגע לא קיים. אני מניח שמה שעורך הדין איתמר בן גביר מנסה לעשות זה לשנות את השיח על ידי העלאה של הצעת חוק כזו, מכיוון שהחוק לא רלוונטי, לא צריך הצעת חוק על כל אישור פתיחה באש, אבל הרעיון נכון וראוי בעיניי. כן, נכון, מסכים איתך לחלוטין, צריך פשוט להפעיל את השכל הישר. אבל בוא נדבר קצת על נושאים כלכליים. אתה יודע, היום יש תופעה כזאת שאנחנו מסקרים אותה,
שצעירים לא רוצים לחזור מהחלט שלהם. טוב להם, המדינה הבטיחה להם, שבו בבית עד הקיץ, אנחנו נדאג לכם. בוא נשמע מה יש לארז צדוק להגיד על כך. ארז, בוקר אור. בוקר אור, אלל, בוקר אור, רן, מה שומכם? ארז, אתה גם בחל"ת? שווה לך. יש לך כמה, עוד שלושה חודשים? כמה המדינה נותנת? התחלת עם בדיחות הבוקר. כן, אנחנו במצב רוח טוב. אז באמת צחוק בצד, מנכ"ל שירות התעסוקה, אומר ככה אתמול בחצי פה בהודעה רשמית, החל"ת די פוגע בנו, אנחנו רוצים להחזיר אנשים לעבודה, אבל המוטיבציה לא ממש בשמיים. נכון, נכון. הוא גם אמר שזה לא כצעקתה, במילים שכדאי לשים לב אליהם, אבל הבעיה קיימת, הבעיה בהחלט קיימת, אי אפשר להתעלם ממנה. אנחנו שומעים על יותר ויותר מעסיקים שאומרים שהם לא מוצאים עובדים. גם אני מחפש עובדת, המזכירה שלי ילדה, ואני מחפש מזכירה חליפית, שנקרא, ואני מתקשה למצוא, אני מודה. אז הבעיה קיימת. מזכירה עכשיו, חליפית במשרד הפריטטי? לא, המשרד שלי לא פריטטי, אני אצלי יש בוס אחד. אבל, קודם כל, החל"ת והאבטלה היו נחוצים חד משמעית, ומי חלם, מי חלם שבמרץ כבר נפתח את המשק ונחזור לחיים על אפו וחמתו של מנדלבליט, וכבר הנושא הזה יעיק עלינו. מי חלם על זה? איזה חדשות טובות הם, קודם כל. עכשיו, כרגע, צריך לפתור את הבעיה. הייתה תוכנית כלכלית שהממשלה רצתה להעביר, היו בה אמצעי תמרוץ לחזרה לעבודה. התוכנית הזאת לא עוברת כרגע, גם כי גנץ תוקע אותה, ואם גנץ היה מעביר אותה, אז מנדלבליט היה תוקע אותה, כי הם לא רוצים שיהיו פה תוכניות כלכליות בגלל הבחירות. אגב, זה לא היה כלכלת בחירות חד משמעית, כי הייתה עוד פחות טובה לאזרחים, בוא נגיד, לא לכלכלה, אבל לאזרחים במונחים ענקים, הייתה פחות טובה מתוכניות קודמות, ואנחנו עדיין בקורונה, אז כלכלת בחירות היא לא. אבל תקעו אותה. אז באו והעבירו תמרות, לא בדרך של חקיקה, אלא בדרך של תקנות כדי לעקוף את גן. זה לא מספיק משמעותי, התמרוץ הזה, אין בו הרבה כדי לתמרץ. ארז, אבל מה המחיר באמת של כל המקלות בגלגלים ששמים לכל התוכניות הכלכליות האלה? זה משהו שהוא נחוץ, משהו שהוא הכרחי, או שאפשר לחכות איתו? לא, זה מחיר כבד. תשמע, מדובר במסגרת התוכנית הכלכלית שרצו להעביר, מדובר על דחיית תשלומי מע"מ, דחיית פירעון הלוואות. אלה דברים שעסקים נענקים תחתיהם, והם לא יכולים לחכות. תראה מה קורה עכשיו למשל, סתם לדוגמה, בארצות הברית. ביידן העביר תוכנית שכוללת מענה של $1,400 לכל אזרח, מרף מסוים ומטה, לא לעשירונים העליונים. עכשיו, אתה יודע, לכאורה מדובר בתוכנית סוציאליסטית, יש שיגידו. אבל אנחנו בתקופת קורונה, ואז מה קורה? גולדמן סאקס, קרדיט סוויס, בנקי השקעות המובילים בעולם, שהם הכי קפיטליסטים, תומכים בתוכנית ואומרים שהיא תוביל את ארצות הברית לצמיחה פי שתיים כמעט מהצמיחה החזויה, ותעלה את הצמיחה העולמית. עכשיו, לא רק הם, נגיד הבנק המרכזי, נגידת הבנק המרכזי לשעבר שהיא המשרת האוצר, כל האנשים האלה המקצועיים תומכים בתוכניות האלה. כן. גם ישראל צריכה להמשיך, ישראל צריכה לצמוח, ישראל צריכה לתפקד. זה לא הגיוני שהיום תוקעים דברים כאלה לפני הבחירות, וגם אחרי הבחירות, אתה יודע, יגידו ממשלת מעבר, אסור לממשלת מעבר לעשות פעולות, אבל המשק חייב להמשיך לתפקד. עכשיו, מעניין מה יקרה אם תהיה פה ממשלת שמאל. כן, רן. ארז, אני רוצה, אני מסכים איתך, אני רוצה לקחת את זה צעד אחד קדימה. עצם המחשבה שקוראים למשהו כלכלת בחירות, ויש כזה דבר כלכלת בחירות, אבל למיטב זיכרוני אנחנו חיים במדינה דמוקרטית, ומי שאמור לקבל את ההחלטות לגבי איך הדברים מתנהלים כאן זה נבחרי הציבור. ולכן נניח שנבחר הציבור מחליט לקדם איזושהי כלכלה שהיא נקרא לזה כלכלת בחירות, עצם העובדה שחושבים שזה לא בסדר זה מה שעזוי בעיניי. זאת אומרת, הציבור צריך להחליט, רגע,
עכשיו הפוליטיקאים מתנהלים בצורה שהיא פופוליסטית ולא נכונה, אולי לא כדאי. אני רק רוצה להזכיר שיש מפלגות במדינת ישראל, כן, מפלגת מרץ, וחברת הכנסת מרב מיכאלי שהצליחה להחיות מהמתים את מפלגת העבודה, זו האג'נדה שלהם תמיד. זאת אומרת, האג'נדה שלהם היא תמיד אג'נדה פופוליסטית של אנחנו נחלק כסף לאזרחים כאילו שיש לנו איזה עץ כסף שאנחנו פשוט יכולים לקחת ממנו. ולכן אני פחות מתרגש מהנושא של כלכלת בחירות, אני מסכים איתך, חייבים לקדם דברים. ויש כאן נקודה אחת שחשוב להבין שהיא נכונה תמיד ולא רק בזמן קורונה. ואגב, אני גם תומך בצורה כזו או אחרת במתן כסף לעסקים שיהיו צריכים את זה, כי הם צריכים את זה כאוויר לנשימה, במיוחד העסקים הקטנים. וגם החלט הוא לגיטימי בהרבה הרבה מקרים, כי אתה לא רוצה שהעסק יקרוס. אבל יש טבע אנושי, אם פלוני יודע שיכול להישאר בבית ולא לצאת לעבודה, ואם הוא יצא לעבודה, הוא או ירוויח אותו דבר או כמה גרושים יותר, אז הוא לא יצא לעבודה, וזה נכון גם בזמן קורונה, וזה נכון גם לא בזמן קורונה, ולכן צריכים לראות איך מטפלים בנושא הזה. והעובדה שעכשיו תוקעים תוכניות כלכליות בגלל שאנחנו בבחירות, אז מה הרעיון? שעכשיו כולנו נסבול בגלל איזושהי החלטה משפטית שאני חושב שהיא בכלל לא אמורה להיות רלוונטית? באמת בעיה. נכון. רעיון, אתה צודק לגמרי. ואתה יודע מה? בוא נניח שהיו מקבלים החלטה לקטוע החל מהראשון באפריל את המודל הזה ולעשות במקומו מודל דיפרנציאלי, כמו שרוצים לעשות מהראשון ביולי, שזה אומר שאולי רק סקטורים שעדיין מתקשים, אולי רק שם יהיו דמי חלת ואבטלה, ויהיו דמי חלת ואבטלה, יחזירו את חובת ההתייצבות או הדיווח, ואז רק מי שמסרב לעבודה לא יקבל, ורק מי שאין לו עבודה באמת יקבל, יעשו שינוי. בוא נניח שהיו עושים את השינוי הזה בראשון באפריל. האם גנץ, כאילו רטרואקטיבית מעכשיו, האם גנץ היה מסכים, או שהוא היה אומר, לא, זה לפני הבחירות, אסור, ואז מנדלבליט היה אומר, אתם לא, אין לכם את המנדט לקבל, בלי גז, החלטות כאלה. אנשים פה תוקעים הכל בגלל הבחירות כדי שנתניהו לא יוכל לקבל החלטות, וזה זוועה. אתה יודע מה הבעיה, ארז? הבעיה היא שאנשים לא מבינים שיש לזה כל כך הרבה השפעות, שאת רוב ההשפעות אנשים כאילו לא מרגישים, כי זה ברמה של המשק, והבן אדם בסוף הוא לא יודע להרגיש את המשק, הוא יודע להרגיש את הכיס שלו, אבל כל בן אדם צריך להבין עכשיו שיכול להיות שהחנות שהוא רגיל ללכת אליה, חדר הכושר שהוא רוצה ללכת אליה, כל שירות שהוא רוצה לקבל, יכול להיות שהשירות הזה לא יהיה קיים כי אין לו עובדים. זאת אומרת, אם מישהו חושב שזה רק איזה משהו אמורפי, מופשט, שאי אפשר לגעת בו, שנקרא המשק, וזה שזה לא פוגע בכל אחד בכיס שלו, בחיים שלו, ביכולת שלו לסייע לילדים שלו בשיעורים פרטיים, בכל דבר שבן אדם רוצה, מסכים לחלוטין. זה משפיע לנו, לארנק האישי שלנו. אני חושב בסופו של דבר, ארז, שכל מה שאמרתם כאן הוא נכון, וכל מה שאומרים על כלכלת בחירות, על איך צריך להימנע מכך ששיקולים פוליטיים יניעו את קבלת ההחלטות במדינה, השיקולים הכלכליים הפעם, לפני בחירות, מרוב שנזהרים מזה, אני לא יודע אם אפילו נזהרים או מישהו עושה בכוונה, זו גם אופציה שאנחנו שואלים אותה בכל רם, אז בסופו של דבר יוצא שכר בהפסדו, אנחנו רק פוגעים במשק, רק פוגעים באזרחים, זה דבר שהוא לא נכון. ארז צדוק. אגב, עוד דקה, עוד משפט אחד עליהן, ברשותך, שני משפטים. אחד, היה פה אחד כחלון שעשה כלכלת בחירות 4 שנים רצוף. היה פה אחד לפניו שניסה לעשות כלכלת בחירות 4 שנים רצוף, אבל אפילו את זה הוא לא הצליח, קראו לו לפיד. אבל אני רוצה לנצל ברשותכם את הבמה, כי אני עושה את זה בכל מקום. אני קורא לאנשים ששומעים אותנו, שנמצאים בחל"ת, ולא רוצים ללכת לעבוד עכשיו, כי יש להם עוד 2-3 חודשים, כסף, כמו שאתם אומרים, בלי לעבוד, וזה נכון. לכו עכשיו לעבוד, כי אחרת אתם תמצאו את עצמכם בעבודה תקופה ארוכה ותצטערו על ההחלטות הלא נכונות שאתם מקבלים היום. מנכ״ל שירות התעסוקה הלל הוציא סטטיסטיקה, הוא הראה שאחרי הסגר השלישי רק 14% מאלה שחזרו אחרי הסגר השלישי זה אנשים שהיו מובטלים למעלה מחצי שנה. 86% מאלה שחזרו אנשים שהיו מובטלים פחות מחצי שנה. שירות התעסוקה חוזר ואומר כל הזמן, ככל שתקופת הישיבה בבית ארוכה יותר, ככה מתקשים לחזור לעבודה. והעסקים היום שמחפשים עובדים, לא מוצאים, מתרגלים לעבוד עם פחות עובדים, מרוויחים יותר או חוסכים יותר, ימשיכו לעבוד עם פחות עובדים אחר כך. מי שלא מוצא עבודה עכשיו, יצא לשוק עבודה אחר כך, שכולם יוצאים לשוק עבודה ביחד, לא ימצא. ארז, אני אגדיל על מה שאתה אומר, ישיבה בבית לאדם בוגר,
שהוא בריא ומסוגל לעבוד, היא לא בריאה נפשית, וכל מי שבאמת נכון. יכול, ובטח שיש לו הצעה, גם אם היא לא המשרה הכי נחשקת, חייב לצאת בבוקר או בערב מהבית, להביא לחם הביתה, לעבוד. הדבר הזה הוא גם עוזר למשק, וגם בסופו של דבר עוזר באופן אישי לאדם. ארץ צדוק, תודה רבה ששוחחת איתנו, שיהיה המשך יום טוב. רן, בעזרת השם. רן, אני רוצה לעבור איתך קצת לנושא ההתיישבות. קורה משהו מעניין עכשיו לקראת הבחירות, איפשהו הליכוד ככה, יש לה הסכם בלתי פורמלי עם הציונות הדתית, אנחנו לא הולכים לנגוס שם בקולות, אבל אתם תביאו מה שאתם יכולים, אזור ההתיישבות, תביאו את המאחזים, את כל אותם אלה שבדרך כלל לא כל כך יצאו להצביע שהתמאמו, אבל השאלה אם כל אותם אלה שלא ססו לצאת ולהצביע, אם יש איזושהי דרך שאפשר גם לגרום להם, ואולי לעשות כל מיני דברים שקשורים להתיישבות ביהודה ושומרון, וגם על הדרך ככה לחזק את הקיום שלנו פה בארצנו. בוא נגיד בוקר טוב לסריה ארוש, כתב ההתיישבות שלנו. אז לפני השידור ככה סיפרתי לרן שבסנור קרה משהו מאוד מאוד מעניין ביממה האחרונה. אתה עם הפרטים. כן, אז באמת החל מאתמול בשעות הערב והלילה הגיעו גרעין סנור, בעצם גרעין של משפחות צעירות שהחליטו שהם גורמים לזה שיחזור היישוב היהודי בסנור אלינו. מגיעים לשם בלילה ביחד עם עוד כמה עשרות בני נוער שבאו לתמוך. מי שעוד הגיע לתמוך היא חברת הכנסת לשעבר ומתמודדת מטעם הציונות הדתית, אורית סטרוק. הגיעו והעבירו את הלילה, והם קוראים למדינת ישראל ואומרים דבר כזה. אתם מדברים על ממשלת ימין על מלא, בואו נתחיל אותה כבר מעכשיו ולא נחכה עד לאחר הבחירות. תאשרו לנו להיות פה עד לאחר הבחירות, ואחר הבחירות, ברגע שתקום ממשלת ימין חדשה על מלא, אז תוכלו גם לאשר לנו לבנות את היישוב מחדש. צריך לציין שהיישוב סנור הוא אחד מארבעת היישובים שפונו ב-2005 בצפון השומרון, כחלק מתוכנית ההתנתקות. פה בני הנוער והגרעין... איזה תוכנית? גירוש. הגירוש. לא, בסופו של דבר, כן, חשוב לציין את זה, בגלל שהרבה אנשים לא יודעים שבזמן הגירוש מגוש קטיף היו עוד ארבעה יישובים. רן, אם אתה זוכר את זה, רן קצת יותר גדול ממני וממך אסריה, אמרו יאללה, על הדרך בוא גם נפנה כמה יישובים מצפון השומרון, אבל ראו איזה פלא, שבוע לפני הבחירות, חוזרים נבחרי הציבור להגיע לשם. רן, תן לנו בריף קצר על המקום הנפלא הזה. תראה, סנור זה מקום מאוד מעניין, מי שהיה בצנחנים זוכר אותו מסיבות אחרות, אבל סנור, גם אחרי שגירשו את היהודים מסנור, רצו עדיין ליהודים להיות שם, לכן הקימו שם ישיבה, ישיבה שמנתה לפעמים תלמיד אחד או שניים. אני מאוד מאוד אשמח אם סנור תחזור להיות כמו שהיא אמורה להיות, מקום, יישוב, אני מקווה שזה יהיה עיר בסופו של דבר. ולמה? מכיוון שזה מראה שהגירוש הייתה תוכנית שהיא טעות. זה היה פשוט טעות וצריכים להחזיר את היהודים לביתם. אני מקווה, אגב, אני יודע שזה דעה לא פופולרית, אני גם בעד חזרה לגוש קטיף. אבל בראש ובראשונה בוודאי צריך לחזור לצפון השומרון, זה גם מקום אסטרטגי. יש לו גם חשיבות היסטורית, גם חשיבות דתית וגם חשיבות אסטרטגית. ואני מאוד מאוד מקווה שבאמת לפני הבחירות, לא צריך אחרי הבחירות, יש לנו כמה ימים, אנחנו צריכים בהחלטה מאוד מאוד פשוטה להגיד שמותר ליהודים לחיות ביהודה. האמירה המאוד מאוד קיצונית הזו. ולסנור יש משמעות סימבולית גדולה ביותר. לא סתם מתעכבים דווקא על סנור, מכיוון שזה מקום שיש לו משמעות שאומרת שאתה עושה כאן איזשהו היפוך של החלטות עבר. החלטות שהן רלוונטיות לכל העתיד של ההתיישבות. כן, לא ספק. צריך גם להגיד, רן, שגם לאחר שגורשו היהודים מסנור ומשאר היישובים מצפון השומרון, היישובים נשארו ריקים ויתומים. זאת אומרת, אין שם שום דבר כרגע. זה לא שהיה החלטה שאומרים אנחנו מפנים ונותנים ומקבלים משהו בתמורה. בעצם הפינוי נושר, כן. כמו שהוא, השטחים הם של מדינת ישראל, יש תשתיות, יש הכל. הדבר היחיד שצריך זה החלטה של ממשלת ישראל שאנחנו חוזרים לשם. כן. בדיוק, זו הנקודה שלי. זאת אומרת, לכן שאנשים אומרים, מה, נעשה את זה כל כך מפני הבחירות? חבר'ה, לא צריך לבנות שום דבר. צריך החלטה קטנה שאומרת, מותר. מותר ליהודי לחיות ביהודה. זו ההחלטה הגרנדיוזית הזו שצריך לעשות. עכשיו, חבר'ה, לא יודע אם שמתם לב, יש לנו בערך 440 אלף יהודים שחיים ביהודה ושומרון.
אני לא מצליח להבין מה כל כך כואב לזה שיהודים יחזרו לסנור, וכל הכבוד למי שכרגע נמצא שם, שאני מברך את העשייה שלהם, מאחל להם שהם ירבו ויכפילו את עצמם פי עשרות מונים. כן, שריה, לסיכום שלך, לאן הסיפור הזה הולך שם בהתיישבות? אני מקווה ומאמין שזה ילך לכיוון חיובי. צריך להגיד שהיום צפויים להגיע עוד חברי כנסת ועוד אישי ציבור שיגיעו לתמוך. מי שבדרכו למקום הוא ראש המועצה האזורית שומרון יוסי דגן, שהוא עצמו היה תושב צנור עוד לפני עד שפינו אותם. כן. באמת כולנו תקווה שמה שהתחיל היום לא ייפסק, ולא בשלב כזה או אחר במהלך השבוע יגיעו הצבא ויפנו לכוח כן. את האנשים. בעזרת השם אנחנו נקווה שנשוב אל שטחי אבותינו בכלל ארץ ישראל. זה תקווה, זה, אני מקווה איראן שזאת גם לא אמירה קיצונית, אבל אני רק אקנח ואומר שלעניות דעתי אין סחר חליפין על שטחי המולדת, לאף אחד אין זכות גם לעשות את זה. זה בבעלות עם ישראל ולא בבעלות ממשלת ישראל או כל גורם אחר. שריה הרוש, כתב ההתיישבות של ערוץ 20, תודה רבה, שוחחת איתנו, יום טוב. תודה רבה, יום טוב. אנחנו נמשיך ונעסוק כמובן בנושא הזה, אבל לפני כן, הפסקת פרסומות קצרה, תשארו איתנו. בוקר טוב ישראל, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו כבר קופצים לנושא הבא. רן בר יושפט, תראה, אני היום פתחתי את הבוקר ואחת ההודעות הראשונות שקיבלתי, בן גביר ידרוש בחוק נקודתיים לאפשר לראות בגנבי נשק מבסיסי צה"ל. ואמרתי, כמו שאמרתי לך כאן לפני כמה דקות, שומו שמיים, בן אדם שפורץ לבסיס צבאי, יראו בו. אז אמרתי, אני חייב לדבר עם איתמר הבוקר. שלום ובוקר טוב לעורך דין איתמר בן גביר, עוצמה יהודית. שלום, בוקר נפלא. אז מה, אנחנו לא מבינים, איך אתה רוצה וקורא לראות במחבלים שחודרים לבסיסי צה"ל? לא קצת הגזמת? אני קורא לתת לחיילים שלנו את הגיבוי. אני חושב שהגיע הזמן שממשלת ישראל תגבה את החיילים שלנו. אני, אתה יודע, חורש את הדרום בחודשים האחרונים, במיוחד בחודש האחרון, ושומע את כל הסיפורים וכל המצוקות. אחת הבעיות שחוזרות ונשנות זה הכניסה של בדואים לתוך שטחי אש, וגניבה של נשק צהלי, כמובן, אנחנו לא מכלילים את כל הבדואים, כמובן יש בדואים שמשרתים אפילו בצבא, ונאמנים למדינה, יש רבים כאלה, אין לי שום בעיה איתם. אבל אני אומר שאלה, אגב, החוק לא מדבר על בדואים או לא בדואים, אלה שנכנסים לתוך בסיס צבאי, חודרים לתוך מחסן נשק, גונבים נשק, שכולנו ברור שזה מעמיד את החיילים גם, בסכנה ממשית לחיים, אני רוצה לגבות זאת החיילים. הנקודה, איתמר, זאת הנקודה, כאשר כתוב, לא רק בהודעה, כאשר השיח הוא על כך שמדובר בגנבים, חושבים שיש כאן איזושהי פשיעה פלילית, זה לא נכון. אני יכול להגיד לך, כאדם שזכה להיות לוחם בצבא הגנה לישראל ושירת לא אחת בנגב, אותם בדואים, ערבים, זה לא משנה מאיזה מוצא מדויק הם, כאשר הם פורצים, הם עושים את זה בפריצה אלימה, ושום דבר לא יעצור אותם, ושום דבר לא יעצור אותם מלברוח, ואם אתה תנסה לסכל את זה, אתה צפוי להתקל באלימות, ואף בסכנת החיים, סכנת חיים ברורה ומיידית. לכן חשוב גם להדגיש פה, ואני נותן איזשהו טיפ, אם באמת זה יעלה להצעת חוק, או לשינוי נעלי פתיחה באש, תכף כפי שרד גם ירחיב על כך, זה צריך להיות מתוך אמירה ברורה, שאותם גנבים, פורצים, חודרים, פושעים, איך שלא נקרא להם, אני חושב שזה, שהם מחבלים, הם מחבלים בביטחון מדינת ישראל. אני נאלץ להסכים איתך. אתה צודק בכל מילה שאמרת. בוא ניתן גם לרן קצת להסכים איתך. אז רגע, אני אגיד איפה אני מסכים ואני אגיד איפה אני לא מסכים. נראה לי שבמדינה מתוקנת, כשהחייל יודע שיכול לפעול על פי השכל הישר, אז לא היינו צריכים בכלל התערבות של הדבר הזה בחקיקה. יש בסך הכל הוראות שהייתי רוצה להגיד שהן פשוטות, אבל האמת שהוראות פתיחה באש היום מאוד לא פשוטות. אבל יש שכל ישר שכולנו, כשאנחנו היינו בצבא, מכירים את זה. אם מישהו בא להיכנס לבסיס צבאי ולגנוב משהו, אתה אמור לראות בו. אגב, אני הייתי גם אומר בדיוק לאן לכוון, בין העיניים. אבל, וזה לא משנה, אגב, מבחינתי, זה לא רלוונטי אם זה פלילי או לא פלילי, ובדרך כלל זה לא פלילי, אלא לאומני. אבל נניח וזה פלילי, אני חושב שעדיין התשובה צריכה להיות
לראות בו, כמו שאם אני בתור, לא יודע מה, ישראלי עכשיו, הייתי מגיע לאיזה מקום אחר ומנסה לפרוץ לבסיס צבאי, לא נראה לי שהוא מלטפים אותי. אבל זה לגבי הוראות פתיחה באש. איפה שאני לא מסכים כל כך עם עורך דין איתמר בן גביר, זה לגבי העובדה שזה צריך להיות בחקיקה. מה בעצם אומר עורך דין איתמר בן גביר? המצב כרגע אבסורדי שהפרקליטות לא מאפשרת לחיילים לפעול, ולכן אני רוצה להתערב בזה בחקיקה ראשית. אני חושב שחקיקה ראשית זה דבר שצריך לצמצם בו כמה שיותר. הרי לא היינו רוצים שעל כל הוראת פתיחה באש, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל היום יש הוראת פתיחה באש שונה אם זה סכין או אם זה בקבוק תבערה. לא היינו רוצים שגם זה יהיה בחקיקה ראשית. אני אגב חושב שגם בהוראות פתיחה באש זה לא צריך להיות שונה. אמצעי וכוונה, רוצים להרוג אותך, תהרוג אותו השאלה קודם. השאלה אם יש שינוי בין אזרחי ישראל לבין כל מה שקורה בגבולות המדינה וגם ביהודה ושומרון. אז קודם כל אמור להיות הבדל בין מישהו אזרח ומישהו לא אזרח, רק מבחינתי להפך. זאת אומרת, מישהו לא אזרח, יש לי פחות מחויבות לשמור על החיים שלו. שם בצד בסוגריים דיון למשפט בינלאומי, יש גם עקרונות של משפט לבינלאומי שצריך להיות אחרי אליהם. אבל אני חושב שזה לא השאלה. מה שקורה כאן זה שאלה הרבה יותר עקרונית. מה המטרה של הצבא? ואני אומר, בכל משימה, בכל מטרה, בכל דבר, יש לי שלושה דברים שאמורים להנחות אותי. אחד זה לעמוד במטרה שהוטלה עליי. דבר שני, ואנשים שוכחים את זה, וזה להחזיר את החיילים הביתה לשלום. קודם כל. ובריאים, קודם כל להשלים את המטרה. אבל אחרי זה להחזיר אותם הביתה, שנייה. רגע, רק תנשלים. ורק דבר שלישי, לחשוב על הנזק הסביבתי שאני עושה לאנשים. ולכן השימוש בכוח צריך להיות גדול פי אלף. על זה אני מסכים עם איתמר במיליון אחוז. אני רק לא בטוח שצריך להיות בחקיקה ראשית. רן, אני אגיד לך למה זה חייב להיות בחקיקה ראשית. קודם כל, אתה צודק, במדינה נורמלית, שפויה, מה שצריך להיות, זה שהמפקד הצבאי נותן הוראה, מקסימום משנים את נהלי פתיחה באש, למרות שהם מספיק ברורים וחדים. וגמרנו, יש לך נוהל, יש לך אמירה, יש לך גיבוי של המפקד לחייל, מצוין. איפה הבעיה? שבמדינת ישראל זה לא עובד כך, ואתה ואני יודעים את זה, ואנחנו מכירים את זה גם מתחום המשפט. לצערי, לחיילים האלה אין גיבוי. אתה יודע מה, רק אתמול מתקשר אליי חייל, שטוענים שהוא ירה באוויר, שהתקרבו אליו כל מיני גורמים עוינים, ומצח כבר, כן חוקרים, לא חוקרים, כן בודקים, לא בודקים. יכול להיות שהוא פגע ביונה? תגידו לי, זה נורמלי? זה נורמלי, לכן אני רוצה את זה בחקיקה ראשית. כי הדרך כאן להעביר לפרקליטות ולכל הגורמים האלה שצריך לחבק את החיילים שלנו ולגונן החיילים שלנו, זה רק דרך חקיקה ראשית, אין דרך אחרת, הם לא מבינים משהו אחר. אבל דווקא חיזקת אותי את המער. הלוואי שהיינו מגיעים למצב, אתה יודע, שיש כאן קצינים, נותנים גיבוי, נותנים הוראה, צהל מגבה, אבל אני אומר לך בתור אחד, שחלק מההתמחות שלו זה פעם אחר פעם, לייצג את החיילים האלה, אני רוצה לתת להם גיבוי, וכן, אני רוצה שאם חייל יפתח באש ואומר עליהם דבר נכון, זה לאומני, זה לא פלילי, זה לאומני, שלא יספרו לנו סיפורים. אז לתת לו את הגיבוי הכי גדול שיכול להיות, ומבחינתי, זה הרעיון בהצעת החוק. אני רוצה להציע הצעת חוק אחרת או נוספת, שכל אדם, בין אם זה בפרקליטות הצבאית, בין אם זה בבתי המשפט שלנו, ובכלל, כל מי שקובע בסופו של דבר, איתם האחודים שבסופו של דבר הכל מתרכז למערכת המשפט במדינת ישראל, לפני שהוא מקבל החלטה בכל הנוגע לביטחון חיילי צהל, שעושה שירות מילואים קצר. 12 שעות, 24 שעות, שיהיה ביהודה ושומרון, שיחווה מה זה מטר אבנים, בלוקים, מכונות כביסה שנוחתים עליך מגגות, בקבוקי תבערה, לפעמים סכין, לפעמים נשק, ואז אני מאמין שהוא יקבל את ההחלטה בצורה הרבה יותר ראויה וטובה. אני רוצה להגיד לך גם לנושאים פוליטיים, אני משתף אותך. רגע, אני יכול לשנייה כן. לפני? כי אני רוצה, אני לא מסכים עם שניכם, אני אגיד לכם למה. כי איתמר בעצם חיזק אותי כאן, כי עכשיו מה הוא יעשה? הוא יחוקק למחר, מחרת חוק שאומר שמי שיורה באוויר זה בסדר. הבעיה כאן זה שכל הצבא לא מאפשר לחיילים להתנהג כמו שצריך. זה לא נקודה אחת פרטנית. ועלה, לצערי הרב, אני לא מסכים איתך, למרות שבאינטואיציה אני איתך ב-100%, אבל אני מכיר היום בצהל שלנו, מפקדי חטיבות, אנשים בקבע, שהגישה שלהם זו הבלגה. הם אומרים שאם זורקים בקבוק תבערה, במקום... שנייה, הייתם רצים לי, רגע, דקה, שנייה, רן, יקירי, אתה צודק בכל מילה, אבל אני עוד פעם אומר, מה, אני מחר הולך להיות שר הביטחון? אגב, אתה יודע מי היה בשר ביטחון, בנט היה שר ביטחון, ולא שינה את זה. בנט היה שר ביטחון מעולה, סליחה, אני חייב להגיד לך בתור מילואים, כי אני הרגשתי על הרגע שהוא היה שר ביטחון פנטסטי.
אני אומר לך בתור מילואימניק, אני הייתי מאוד מאוד ברוצה לבית מסלחה, אבל זה לא הנקודה כרגע. הנקודה שלי זה שאני חושב שמישהו זורק בקבוק תבערה, הוא צריך לקבל כדור בראש ולחסל אותו. יש היום בצהל, ואני אומר את זה בצער, כי מה שהלל אמר זה הגיוני, אבל יש היום בצהל מחטים שאומרים, אני מעדיף לקבל בקבוק תבערה, ולא לעשות כלום, להבליג על זה. וזו הבעיה, לא עוד חוק כזה או עוד חוק אחר. חברים, אנחנו נסכם את הדיון שהוא בהחלט מעניין. על פי מה שאני מכיר ויודע, בתור לוחם כרגע במילואים, במידה ומחבל אוחז בבקבוק תבערה בידו, והוא עומד להשליך אותו, דינו מוות. זה מה שאני מכיר, אם זה השתנה. השתנה. עצוב מאוד, בקבוק תבערה הורג. איתמר, אנחנו קופצים לנושאים הפוליטיים. שבוע לבחירות, יש סקרים שמראים שאתם יציבים על אזור 4-5 מנדטים, ועדיין יש קולות שגם חלקם יוצאים מקרב רשימת הציונות הדתית, שאומרים שהסיפור הזה הוא לגמרי לא בטוח, ויש סכנה גם שלא תהיו בכנסת הבאה. חד וחלק, חד וחלק. קודם כל, סקרים גם נותנים 6 גם, אבל זה לא העניין. עם כל הכבוד, אסור לנו להיות שעננים. אני כן אומר לך משהו שאני מאוד חושש ממנו. אני עובר גם בריכוזים של הציונות הדתית, ודווקא שם אני מרגיש אדישות מאוד מאוד גדולה. אנשים אולי לא מבינים את הסכנה, הם לא מבינים שממשלה עם יאיר לפיד יכולה להוביל לפינוי יישובים. יאיר לפיד אומנם מתחפש תמיד לפני בחירות, אבל גם לפני שנתיים, וגם לפני שלוש, וגם לפני ארבע, הוא מדבר בכל מיני כנסים. ואם בנט יהיה איתו בממשלה, עדיין יפנו יישובים? יאיר לפיד מאוד ברור, מאוד ברור, מאוד, האמינה שלו מאוד ברורה. לא, אבל אם בנט יהיה שם, אולי הוא ישמור עליו, לא? הוא ישמור עליו, ותהיה כאן ממשלת מרכז, מרכז שמאל, שיאיר לפיד ינסה לפנות יישובים, ובנט יעצור ויפנה יישובים, לא, אבל תראה, גדעון סער ונפתלי בנט טוענים, בן גביר, בסופו של דבר, גם בנט וגם גדעון סער, שהם כן רואים בלפיד שותף קואליציוני, ולא פוסלים לא את מפלגת העבודה, לא את כחול לבן ולא אף מפלגה אחרת משמאל. הם טוענים שממשלה כזאת ביחד איתם, היא תהיה ממשלת ימין, בשיתוף במפלגות שמאל. הם טוענים שהם יובילו את הממשלה. אבל זה בדיוק מה שאני מזהיר ממנו. איך יכול להיות ממשלת ימין? באצבע של תמר זנדברג? באצבע של אבתיסאם מראענה, באצבע של חברי כנסת השמאלנים של יאיר לפיד, שמספר כמה הוא רוצה לפנות 80 אלף יהודים מהבית. אז נכון, יאיר לפיד אומר, אריאל לא, קדומים כן. גוש עציון לא, קריית ארבע כן. אני שואל את המאזינים שלנו, את הצופים שלכם. עוד יקימו ממשלה עם כחול לבן ומפלגת העבודה. אני לא צריך להבין אתכם. אז רגע, אז אם אתם אומרים לא בנט, אז הליכוד יצטרך לשבת עם לפיד. זאת אומרת, אם הליכוד ובנט לא ישבו ביחד, אז אחד מהצדדים יצטרך לקחת את לפיד. מי אמר לו בנט? לא הבנתי, על הכיפק, אז אני אומר, את המתקפה הזאת צריך... אני רוצה... רגע, שנייה, סליחה, שאלת. אני רוצה ממשלת ימין מלא מלא, ובעיניי בנט בוודאי שייך לגוש הזה. אני לא אומר שבנט היא שמאל. אני רק אומר שהסכנה שהוא רוצה ללכת עם יאיר לפיד ועם מרץ ועם אבתיסאם מראענה, היא סכנה מאוד מאוד גדולה. אני בהחלט רואה בדמיוני 61 חברי כנסת של הימין, ובנט שר בכיר, והילד שר הבחירה, ונתניהו ראש הממשלה, אין ספק. ומה איתמר בן גביר? איתמר בן גביר לא בא לוועדת קישוט. לא הגיע לוועדת קישוט. לאיזה ועדה כן? לאיזה ועדה כן? אני לא יודע, אני לא שר ועדה. אני דיברתי בשבוע שעבר, וזאת תהיה דרישה מפורשת מראש הממשלה, אני לכתחילה, אני אומר לכם, תכננתי את ועדת חוקה, חוק ומשפט, זה ההתמחות שלי, זה המומחיות שלי. מה אתה עושה אם תעמוד בראשה? רגע, יש לי הרבה תוכניות. מה תנסה לקדם? משהו אחד. יש הרבה תוכניות, משהו אחד, שינוי הרכב הוועדה למינוי שופטים קודם כל, זה הדבר הכי דחוף. מצוין, 100%, מסכים ב-100%. איך הוועדה תראה אם זה תלוי בך? בעזרת השם, אני יושב ראש הוועדה, אז יהיה בסדר, אבל אני גם דיברתי בשבוע שעבר, אחרי באמת שחרשתי את הדרום, חרשתי את הצפון, ואני שומע את האנשים, הדרישה שלנו שאף אחד לא יתבלבל, אם אנחנו ה-61, שנתניהו ייתן לי את השר לביטחון הנגב והגליל. כן. צריך להחזיר את הביטחון לאנשים, צריך להחזיר את הביטחון לחיילים שלנו. ודרום תל אביב. צריך למנוע תופעה של פרוטקשן, וזה חלק מהצעת החוק. הנה, אחת ההצעות... אני חייב רק להגיד באופן אישי שאני חושב שהשר לביטחון פנים של כלל מדינת ישראל, אמיר אוחנה, עושה עד כה עבודה טובה בכל מה שקשור בחיזוק הביטחון בנגב ובגליל. כמובן שיש עוד דרך לצעוד,
אבל בהחלט הכיוון שם הוא ברור. בשבועות האחרונים היה שם, רגע, רק שנייה. לא שאלתי, אני רק אומר שבשבועות האחרונים היו שם מבצעים די גדולים ומשמעותיים, בצירוף העובדה של החלפת מפכ"ל, קובי שבתאי שנכנס לתפקיד, מפקד חדש גם במחוז דרום, אני די אופטימי, אני חייב לציין. כן, משפט לסיום. אני לא אופטימי, לא בגלל אמיר. אמיר אחד השרים הכי טובים בממשלת ישראל, ואני באמת פרגן לו, באמת, בצורה, אני רואה כמה בן אדם חשוב, וכמה חשוב לו, וכמה הוא רוצה לטובת ישראל, אבל, וכאן האבל הגדול, בוא נאמר את האמת, ממשלות ישראל, וזה ממשלות ישראל לדורותיהן, הפקירו את המשילות בנגב, הפקירו את המשילות בצפון, אני חושב שצריך להקצות לזה משרד נפרד, עם השקעה נפרדת, ואני מאמין שאם השר אוחנה יהיה השר לביטחון פנים של כל מדינת ישראל, אבל אני אקבל את האחריות על הנגב, על הגליל, ויהיה באחריותי גם פלוגות מג"ב, גם כל מיני אמצעים שאפשר לעשות כמו בתי משפט, שיפעלו במתכונת אחרת ממה שהם פועלים היום, תוספת של פרקליטים, הוראות חוק שיגברו גם את החיילים שלנו וגם את תושבי הדרום, אני מאמין שאפשר לשנות. עורך דין איתמר בן גביר, התמונה ברורה, אני מזמין אותך גם להישאר איתנו, אתה מאוד אוהב את הנושא הבא, תודה רבה ששוחחת איתנו, יום טוב. תודה. אנחנו ישר קופצים עכשיו לאלון שוורצר מתנועת אם תרצו. אתמול בסיפור המרכזי חשפנו שראש אח"מ מעורב בבדיקה בעניינו של יושב ראש בל"ד סמי אבו שחאדה. אלון שוורצר, תן לנו עוד ככה כמה פרטים מהעניין הזה. אז בוקר טוב. אז באמת הסיפור הוא שבקיץ של שנת 2020, עוד שהיה אז חבר כנסת ולא יור מפלגה, השתתף חבר כנסת שחאדה באירוע הוקרה למחבל המשוחרר אניף פורי, כן, אנחנו בטח רובנו לא יודעים, יחד עם הבן דוד שלו הוא היה מואשם בתכנון פיגוע טרור בשליחות ארגון הג'יהאד האיסלאמי. הוא ממש תכנן לרצוח מדענים ישראלים, התכוון לרצוח חיילים, טייסים, הכל היה מתוכנן. למזלנו הוא נתפס לפני זה וישב בכלא, אותו אניף, כן, לא שחאדה. ושהוא השתחרר הגיע חבר כנסת אבו שחאדה, יחד עם בכירים נוספים, דרך אגב בבלד, לא לבד, לאירוע הוקרה לאותו מחבל שנערך בשפרם. והחוק הוא מאוד ברור, חוק המאבק בטרור אומר, העושה מעשה של הזדהות עם ארגון טרור, לרבות שבח, תמיכה או עדה, בינו מאסר 3 שנים, כן, זה מאוד ברור, היה פה הזדהות. רן, שים לב, אני רגע מחבר פה את רן לדיון, לפני 7 חודשים האירוע קרה, עד היום בודקים, לא חוקרים. יש בדיקה בעניינו. אתה מכיר עוד סיטואציות שזה קורה בעולם? למשל, אם איזשהו חבר מהסנאט האמריקאי היה משתתף באירוע של לא מחבל, איזשהו מקסיקני שפגע במדינה, איך היו נוהגים בו שם? כמובן שזו שאלה רטורית, אם אתה פוגע במדינה, אתה לא יכול להיות מועמד שם. כן, אז פה פשוט בודקים. אלון שוורצר, יש איזושהי התפתחות שצפויה בקרוב? אתה עדיין בקשר שם עם התחנה? תראה, נכון, אני כן, קודם כל כן מברך כן את המשטרה, שכן כנראה עושה מאמצים לחקור, וכן הזמינו אותי ולעדות, ואני מקווה שאת האחרים. שוב, התמונה מאוד ברורה, דרך אגב, מי שפרסם את זה בזמנו זה העיתונאי שי פרידמן, יש תמונות, יש תילומים של הכל. ואנחנו מקווים, תראה, זה פשוט אבסורד שאנחנו בחברה הישראלית מקווים את זה כאילו כמובן מאליו שיש יור מפלגה בישראל, יור מפלגה, הוא אז היה חג, בכלל הוא מועמד לכנסת. אגב, רובנו לא מקבלים את זה, אלון, אני חייב לא להסכים איתך להגיד את זה. גם אנחנו, תראה, גם ההזדהות שלנו, לדעתי, גם אנחנו יכולים להגיד על עצמנו, האם אנחנו עושים מספיק, גם אנחנו, הצד שמזדהזע, כי זה פשוט לא יאומן המקרה הזה, ואני מקווה שהפעם הפרקליטות והמשטרה באמת יגישו כתב אישום ויגידו שיש קו אדום שאותו לא פותחים בדמוקרטיה הישראלית. אלון שוורצר מתנועת אם תרצו, אנחנו חייבים לסיים. תודה רבה ששוחחת איתנו, שיהיה יום נעים. הפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה מבזק החדשות, ואז בשעה השנייה יהיה כאן סגן שר הבריאות, חבר הכנסת מלכיאלי, ועוד מספר נושאים מעניינים, שערו איתנו. בוקר טוב ישראל, תודה רבה שחזרתם אלינו, אנחנו מתחילים את השעה השנייה, רן בר שפט, אתה עדיין לצידי. אני לא בטוח שסבנו עדיין מהנושאים הפוליטיים,
אנחנו מצרפים אלינו כעת את הפרשן הפוליטי של ערוץ 20, יעקב ברדוגו, בוקר אור. בוקר אור לכם. שבוע לבחירות, תמונת מצב שלך. תמונת מצב שלי. לאן אנחנו הולכים מכאן? אנחנו מוקדם מדי, גם בשבוע לבחירות, להגיד לאיפה אנחנו הולכים, אבל אנחנו הולכים לאיזושהי התכנסות שאומרת דבר אחד, ואני אגיד לך את זה בצורה ברורה, בערב הבחירות אני לא מניח שתהיה תוצאה ברורה. נכון. אני חושש מאוד מ-600,000 המעטפות הכפולות שעלולות בצורה כזו או אחרת, בהכירנו את אפריל 2019, את מועד א', מה קרה שם, שהם יכולים להכריע את הבחירות בצורה מאוד מאוד חדה וברורה. זה הדבר הראשון. הדבר השני, ההתכנסות היא שלי שבעצם אומרת שהאסטרטגיה של יאיר לפיד להרדים את השטח כנראה שצולחת במקומות מאוד מסוימים, היא לא מעוררת המצע, הקמפיין המדהים הזה של בנימין נתניהו, מעורר את השטח, אבל הוא לא מעורר את כל האמוציה של מערכת הבחירות, וזה בעצם סיפור גדול. נתניהו פועל במאוזים הליכודיים, אבל הוא לא מייצר את השיח של הבחירות. אפילו הכותרות, אפילו המסגרות של המאבק כבר לא נתפסות ולא תופסות את המימד הראוי להם. כן. אנחנו צפויים לתוצאת בחירות מאוד מאוד מעניינת. כן, אני מסכים איתך לחלוטין, גם התייחסנו לכך קודם לעניין המעטפות הכפולות ולעניין הסקרים, שלאו דווקא מצליחים לחזות את התמונה הנכונה, וודאי התמונה שתהיה יום לאחר הבחירות. אז במילים פשוטות, כנראה שאנחנו נחגוג מימונה ועדיין לא יהיה לנו תוצאות סופיות לכנסת ה-24. אני חושב שנחגוג מימונה בלי תוצאת בחירות, ואני חושש שאנחנו נגרור את מערכת הבחירות הזו לבתי משפט, אלא אם תהיה באמת התעוררות במוזה הימין ומיליון 300,000 מצביעי הליכוד יצאו להצביע. אני לא חושש למצביעי החרדים, אני לא חושש למצביעי הציונות הדתית. האדישות היא אצל מצביעי הליכוד, ושם תוכרן הבחירות. יש מצב שהבחירות יוכרעו ביום הבחירות, אם נראה גל שוטף את הארץ של מצביעי ליכוד. כרגע את ההתעוררות הזו לא רואים, רואים התעוררות במעוזי הימין, אבל במעוזי ליכוד, אבל לא גל שוטף את הארץ. כן, יש כמה מפלגות שהן כרגע על סף אחוז החסימה, ויש מישהו שבודק מה קורה אם מפלגה כזו או אחרת לא עוברת. לצורך העניין, אם כחול לבן אומרת לא עוברות את אחוז החסימה, למעשה זה קצת טורף מחדש את הקלפים, כי מבחינה סטטיסטית הכיסאות התחלקו בצורה שונה. מישהו עושה את הבדיקה הזו, האם זה משפיע לטובה, לרעה, על גוש הימין? תראה, כל אי כניסה של מפלגה מגוש השמאל גורמת לבערך מנדט וחצי לגוש הימין. זה בדר אופר. מי שמכיר את זה, תרצה פעם, אני אלמד אותך את הנוסחה. בצעירותי למדתי אותה וידיים בראשי. אתה לא צעיר עדיין ברדוגו? אנחנו מרגישים שכן. ביום הבחירות, קודם כל תודה, לצעיר זה בראש, אני גם צעיר. ביום הבחירות אני אהיה בן 56. מזל טוב, מזל טוב. תודה. אז אני אגיד לכם בצורה ברורה, שמבחינת מחשבה שלי, כל מפלגה שלא תעבור מגוש השמאל תגדיל את הסיכוי לממשלת ימין, ואם הציונות הדתית, שהיא בעצם הפרובלמטית, לא תעבור, היא מגדילה את הסיכוי לממשלת שמאל, וזה בעצם הסיפור הגדול. אם אתה שואל מה נכון, מה לא נכון, כל אחד ייקח את זה ממקום ההבנה שלו. כן, ללא ספק, כל אחד ממקום ההבנה שלו. אז בסופו של דבר אנחנו רואים שהקמפיין של לפיד להרדים את השטח נותן את אותותיו. רק אשתף אותך שקודם לכן איתמר בן גביר אמר כאן אצלנו שיש דווקא איזשהו כן חשש בקרב הציונות הדתית, שבמעוזיה, במאחזים, לא מרגישים איזושהי התעוררות משמעותית עדיין. כן, כן, שם עדיין אין התעוררות, אבל אנחנו רואים את הקמפיין שעכשיו, בוא נראה את מסיבת העיתונאים של יאיר לפיד, יכול להיות שזה ידליק איזה משהו שם, אבל נתניהו ובנט הם כרגע השחקנים שמדליקים
את המערכות בהקטטה הזו ביניהם. אני לא יודע כמה זה מועיל לנתניהו הקטטה הזו, אבל היא מועילה בטח לנפתלי בנט. יכול להיות שנתניהו יצטרך לשתות בקשית יותר הדוקה את הקולות של בנט. אשמח לסיום לשאול אותך, יעקב ברדוגו, באמת על העניין הזה בין הליכוד לבין ימינה. אנחנו זוכרים כבר סקרים בהן ימינה הייתה על 15 מנדטים וסיימה עם 8, אני מדבר סמוך לבחירות, את אותם סקרים. לכן אני אומר, תראה, מצבה של הימינה עכשיו הרבה יותר טוב, היא לא תיעלם כמו ב-2019, המרחק קצר מאוד מכדי להיעלם, מכדי שהיא תיעלם, אבל כן, בוא נחכה לעוד שבוע, אני לא אוהב לתת תחזיות מספריות. כן, ללא ספק. תודה. יעקב ברדוגו, הפרשן הפוליטי של ערוץ 20, תודה רבה, שוחחת איתנו, יום טוב. כן, אז רן, בסופו של דבר אנחנו רואים כאן באמת איזושהי תמונה של הכל פתוח. זה יכול ללכת ימינה, זה יכול ללכת שמאלה, זה גם יכול ללכת לעוד סיבוב בחירות. כן, הלל, אני חושב שאנחנו כישראלים, יש לנו המון המון תכונות טובות, יש לנו תכונה אחת שהיא לפעמים קצת בעייתית, וזה זיכרון קצר, כמו תג זהב. אנחנו שוכחים שבבחירות מועד א' 2019, גילוי נאות, אני אז רצתי עם הימין החדש, על כמה אלפי קולות לא הייתה לנו כאן ממשלת ימין. עכשיו, כל אחד שעשה את הניתוח שלו, למה הם רצו, למה לא הצביעו להם, כל אחד עשה את הניתוח שלו, אבל זה רק מראה כמה כוח והשפעה יש, במיוחד בשנים האחרונות. כל קול נחשב הרבה יותר מאי פעם, מכיוון שכל מפלגה שעוברת או לא עוברת, או עוד מנדט אחד, יכולים לגרום לכך שתהיה הכרעה סוף כל סוף, שנראה לי שזה מה שכל האזרחים רוצים, כל אחד רוצה הכרעה אחרת אולי, אבל זה אומר שכל אחד שיודע שיש לו חברים שלא הולכים להצביע, להעיר אותם. וגם להעיר אותם שיצביעו לפי מה שיקדם את תפיסת עולמם. אני מקווה שזה יקדם את הקמת ממשלה ימנית, גוש ימין חזק, חזק וגדול. כן, ללא ספק אני מסכים איתך. ובנושא הזה ובנושאים נוספים נצרף אלינו את סגן שר הבריאות, יואב קיש, בוקר אור. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. אז קודם כל באמת נתחיל בטוב. מקדם ההדבקה יורד 0.72, ויש אופטימיות גדולה שאנחנו מצליחים לנצח סוף כל סוף את המגפה. ככה זה נראה. אתה יודע, תמיד שווה להגיד את הסייג שאם לא יהיו הפתעות, אז אנחנו בדיוק שם. ולכן זה האמת. אנחנו במרידה בכל הפרמטרים, ההישג המדהים של חיסונים, אנחנו עכשיו רואים אותו מול עינינו, ואנחנו פשוט בעניין הזה, אתה יודע, כל הזמן דיברו לחיות עם הקורונה, אז כן, אנחנו נחיה עם חיסונים, עם קורונה, זה יהיה כמו שפעת, הכלכלה תפרח, ובמקום הזה באמת מדינת ישראל במקום הראשון בעולם, בזכות הנחישות וההובלה וההבנה של ראש הממשלה נתניהו. כן, אז לאן באמת אנחנו ממשיכים עם ההתמודדות עם הנגיף? המשק צפוי, אני מבין, להיפתח בנוסף כבר ביום ראשון הקרוב, אבל לצד זה ההגבלות האישיות, ריחוק, מסכה, עדיין צפויים להישמר. כן, יום ראשון אנחנו מדברים על פעימה רביעית של פתיחה נוספת, של גם הגבלת התקהלויות, ייתכן הרבה דברים. יש גם חשיבה על נושא של המסכות במרחב הציבורי. אנחנו צריך להבין, אם כל הזמן אנחנו היינו במשרד הבריאות חששנו והיינו באירוע של מול ראשים חסרי אחריות פופוליסטים שדיברו על לפתוח, מה שנקרא, מקלת הכל סבבה, והצלחנו למנוע. עכשיו אנחנו במקום אחר, אנחנו רואים את הירידה הכל כך מובהקת בתחלואה, ואנחנו מאמינים וחושבים שזה הזמן לחזק את הכלכלה, והאתגר הבא של מדינת ישראל זה באמת הכלכלה. אני שמחתי מאוד לשמוע את ראש הממשלה נתניהו אומר שכמו שהוא התמקד בחיסונים עם האובססיביות הזו, הוא עכשיו לוקח את הכלכלה ולהתמקד ולתת את כל המענים של גם לעסקים קטנים, גם למשפחות, גם לנושא החלט, כל הדברים האלה בפוקוס כן. מרכזי של ראש הממשלה, שיש לו את כל הניסיון והיכולת להצליח באתגר. סגן השר קיש, אתה ידוע בתור אדם שבאמת יודע לרדת לפרטים ולעשות עבודה מאוד מאוד יסודית בכל תחום שאתה מתעסק בו, זה אני אומר לזכותך. תן לי איזה משהו שירגיע אותנו ואת הצופים, שלא מדובר רק בבשורות טובות לקראת הבחירות, זאת אומרת שלא נשמע בעוד חודש שפתאום בגלל נושא כזה או אחר, אז דווקא מחמירים והסגרים יחזרו לנו. תראה, אוכלוסיית הסיכון, זו שמתאשפזת, שבגללה הסגרים גם כי אנחנו לא רצינו להגיע למצב של קריסת מערכת הבריאות, כמו שקרה במדינות מערביות ומפותחות אחרות, באיטליה ראינו את זה, היינו בספרד, אנחנו את הדבר הזה
הצלחנו לבלום בצורה דרמטית. זאת אומרת, גם אם חס וחלילה, ואנחנו לא שם, נראה עליית תחלואה, אנחנו בוודאי לא נהיה בחשש של, של מערכת הבריאות, ולכן סגר, אנחנו לא נראה. הדברים האלה ברורים לכולם, מקדם הדבקה כל כך נמוך שמראה באמת איך אנחנו, ואנחנו זה תוך כדי פתיחות, זה לא באיזה אירוע של סגרים, תוך כדי פתיחות ממשיכים לשמור על מקדם הדבקה נמוך, זה אומר חד וחלק שהחיסונים עובדים, מונעים את ההדבקה, ואלה הנתונים. עכשיו אני אגיד לך את האמת, אם היינו במקום אחר וחושבים אחרת, אז היינו סוברים, אם לא, אז לא לפתוח עכשיו, אנחנו חוטאים למדינת ישראל. זה המסר, זה מה שברור, זה מה שקורה. אני חושב שהנתונים מגבים את זה בצורה מוחלטת. כן, לא ספק. נעבור לנושאים הפוליטיים. אתה, הוטלה עליך משימה להיות אחראי על כלל המופעים, כלל הכנסים. אתמול התבטל אחד כזה, הבנו שתושבי אשקלון די התאכזבו. מה קרה שם? א', גם אני התאכזבתי. אני יכול לומר לך שיש דינמיקה כל הזמן בלוז של ראש הממשלה. הייתם, היה לנו יום שלם שגם בוטל בגלל הנסיעה שבסוף לא יצא לפועל, האמירויות. קורים כל הזמן דברים, אני יכול לומר לך שאיתם פתאום השיירה עופרת, לא יודע מה קורה שם. אני לא שותף לכל הדברים הרגישים שראש הממשלה מנהל במהלך העבודה שלו. אתמול הג'יהאד האיסלאמי הוציא איום שהוא מתכוון לראות לעבר אזור הדרום, זה יכול להיות קשור? לא חושב שמישהו מתרגש מזה, אבל אני חייב לומר לך שאני פשוט בעסק באמת בכנסים, ואין לי שום כל הנושאים המדיניים שראש הממשלה מטפל בהם בשוטף, והדברים הדחופים, אני לא מעורב בהם. שבוע על הבחירות, לאן להערכתך המערכת הזאת מתקדמת? האם בסופו של דבר נראה כאן ממשלת ימין קמה? א', זו שאלה מצוינת, זה אתגר הגדול שלנו, אני חושב שאנשי הימין צריכים להבין שני דברים. אחד, שזה בידינו, ואפשר לעשות פה ממשלת ימין יציבה, אם יצאו להצביע. זה דבר ראשון, מי שנשאר בבית, זה אומר שאנחנו יכולים גם להפסיד ולהתעורר לממשלה של הצד השני. זה אחד. והדבר השני, שצריך לקרוא את מסכות הפורים, מה שנקרא, עבר כבר פורים. וזה נכון שיש לנו אנשי ימין שהם מובילים מפלגות אחרות, כמו גדעון ובנט וליברמן, אבל אותם אנשים, בצורה מובהקת, הולכים עם ממשלה שתתבסס על לפיד, או עם ראש ממשלה לפיד, או ראש ממשלה חלופי לפיד, או עם רוטציה לפיד. וממשלה כזו לא תעשה את הדברים שאנחנו רוצים בממשלת ימין לעשות, ולכן המסכות צריכות להיקרא, ואנשי ימין צריכים להבין שהם צריכים להצביע לליכוד, ולא למפלגות שאומרות שהם ימין וילכו עם השמאל ויעשו ממשלת שמאל. וכשאומרים לנו מה פתאום בנט לא ילך עם השמאל, אז אמרו לנו את זה גם על ליברמן, ובסוף הוא מנע מאיתנו ממשלת ימין, היה יכול בקלות להתתרף לגוד. אתה מעריך שהוא ילך עם השמאל? אני מעריך שבנט יש סיכוי סביר, אולי אפילו יותר, הוא אומר את זה בעצמו, שהוא לא ילך עם נתניהו וילך להרפתקאות רק בשביל אגו וניסיונות שלו לשאיפות אישיות, ככה אני רואה את זה, אני חושב שזו טעות קשה. אני מאוד מקווה שהוא לא יתפתה לעשות את זה, כי אנחנו שלם מחיר מאוד כבד כולנו, ולכן, כדי שזה לא יקרה, הכל הבטוח הוא רק בליכוד. כן, לסיום סגן השר, אני אשמח גם לשאול אותך, לגבי כל מה שאנחנו רואים בצד השמאלי המובהק של המפה, עושה רושם שהקמפיין של לפיד, שפשוטו כמשמעו להרדים את מערכת הבחירות הזאת, פשוט עובד. תראה, אני מודה שאני לא עוסק באיך השמאל מחלק את הקולות שלו. אבל זה משפיע על הימין. זה משפיע, וזה חלק מה... הוא עושה את זה כחלק מהעניין שהימין התבלבל. אנחנו משלמים מחיר של אנשי ימין שמצביעים למפלגות כמו ליברמן, גדעון ובנט, יכולים בסוף למנוע את הקמת ממשלה יציבה של ימין בראשות נתניהו, עם הישגים מדהימים, גם בקורונה, בחיסונים, 14 הסכמי שלום שריסקו את תפיסת הביטחון השגויה כל כך של השמאל של הוויתורים, וכלכלה במקומות בפסגות. פשוט יש לנו מצד אחד מנהיג עם ניסיון מוכח והישגים מדהימים, ומהצד השני הולכים להמר על כל מיני רוטציות, איך אמר ראש הממשלה, שקשוקה. רוטציה זה המצאה דווקא של הליכוד, אבל. רוטציה זה לא, רוטציה זה המצאה כרגע של הליכוד, זאת אומרת, כרגע הליכוד הזה שיושב עם העבודה ועם כחול לבן. ונכון שלא קיבלנו את ה-60 פלוס מנדטים בשביל שנוכל ללכת, יש לנו את האפשרות לעשות את זה. זה בדיוק העניין. אנחנו צריכים היום ללכת לממשלה בלי הדברים האלה, ולקבל את ה-61 מנדטים, ובמקום הזה אנחנו צריכים את הקולות בליכוד, כי אם הם לא יהיו בליכוד, כל אחת מהמפלגות האחרות שדיברתי עליהן,
יכולה להעביר קולות לצד השני. ויעשו מה שהליכוד עושה כרגע. לא, לא יעשו. אנחנו נהיה ממשלת ימין, אז נעשה. תלך לדוגמה מאוד פשוטה. הסדרת היישובים הצעירים, בסדר? אנחנו נלחמים על זה, גם חסם אותנו, אתה צודק, יהיה לנו 60. אם יהיה לנו ליכוד גדול, ובנט מצטרף אלינו ולא הולך להרפתקאות שמאל, יום לאחר הבחירות זה קורה. כן, ללא ספק. סגן השר יואב קיש, תודה רבה ששוחחת איתנו. עוד שבוע המערכת הזאת נגמרת. תודה רבה לך. רן, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה. מיד לאחריה יהיה כאן חבר הכנסת מלכיאלי. תישארו איתנו. בוקר טוב, ישראל. תודה רבה שחזרתם אלינו. רן, אתה עדיין פה, ואני רוצה לדבר איתך קצת על סוגיות המשפט במדינה. אתמול בערב התארח בסיפור המרכזי אצל אראל סגל, משה לדור. התראיין אצלו ראיון ארוך, שגם לעתים עלה לטונים גבוהים וצורמים. את עמדתו של לדור אתה מכיר היטב. אני רוצה להראות לך קטע מתוך הראיון הזה, ואחר כך לשמוע את דעתך. בואו נראה. חוקרי משטרה, פרקליטים, היועץ המשפטי לממשלה, ההליכים האלה עברו שימועים, הם עברו את כל הבחינות, את כל הבדיקות, והדרך היעילה מבחינת אותם אנשים. כן. אנשי ביבי נתניהו, הוא בעצמו דרך אגב, כן. ומקורביו, אבל כן. גם אחרים, היא לערער את אמון הציבור ולהרתיע את אנשי התביעה מלהמשיך למלא את שליחותם ותפקידם. כן. אז אתה רואה מה משה לדור אומר, פרקליט המדינה לשעבר, מכיר את עמדתו, מה שלך להגיד? אני חושב שיש כאן כמה סוגיות, יש סוגיה מאוד מאוד כללית במדינת ישראל, רחבה, שנייה אני רגע מטפס גבוה גבוה, וזה איך אנשים מבינים דמוקרטיה, האם מי שצריך לקבל החלטות זה נבחרי ציבור או הפקידות, וזה יש פה חלוקה ברורה בין הימין לשמאל, הצינות הדתית היא זו שהרימה את הדגל של המאבק באקטיביזם השיפוטי, זה גבוה גבוה לתיאוריה. ויש פה משהו שטיפה יותר פרקטי. על מי אתה סומך יותר? אני אישית תמיד מעדיף לבחור בפוליטיקאים, כי אם פוליטיקאי מאכזב אותי, יש לי את האפשרות בפעם הבאה לא לבחור בו. נראה לי שהרוב המוחלט של כל האזרחים במדינת ישראל לא יודעים מי הפרקליט שיושב פה ומי הפרקליט שיושב שם, ולכן הם לא יודעים מי משפיע לפעמים על החיים שלנו, ואין לנו שום דרך להתייחס לזה. והדבר השלישי, ואני אומר את זה כאן, הנושא הזה של המשפט של נתניהו, אני אומר את הדעה האישית שלי, בסדר, זו דעה האישית שלי. זה פשוט משפט שהוא כל כולו קשקוש. אני עד עכשיו, אני עברתי על כתב הטענות, אני לא מבין אפילו במה רוצים להאשים אותו. ונראה לי שזה יוצר איזושהי תחושה בעם. אולי פשוט רוצים להאשים אותו ולא משנה במה? אני אומר לך באמת, אני מנסה להבין מה אומרים כנגד נתניהו. זאת אומרת, באיזה עולם אחר היינו מקבלים את הדבר הזה? אני חושב שהמשפט נגד נתניהו הוא קשקוש מוחלט. הוא איזשהו ניסיון להחתים אותו. ונראה לי שזה גרם להרבה אנשים שיהיו אנשי מרכז, אפילו מרכז שמאל, לעבור צד, כי הם מבינים שהם עושים את זה לראש ממשלה, אפשר לעשות את זה לכל אחד. וזה בעצם מה שקורה כאן. אנשים שכאילו אמורים להיות האנשים הטובים, העובדי המדינה ששומרים עלינו, אנשים מתחילים להבין שאולי גם להם יש אינטרסים, אולי גם להם יש איזושהי עמדה פוליטית, ואנשים שהם כל כך, עם כל כך הרבה השפעה, היועץ המשפטי לממשלה, הפרקליט הראשי, אנשים שהם יכולים לשנות פה סדרי מדיניות, לא בחרנו בהם, אין לנו אפשרות לפטר אותם או בעצם לא לבחור בהם בפעם הבאה. ועכשיו הם סימנו לעצמה מטרה, ראש הממשלה. זו לפחות הדעה האישית שלי, אני חושב שבסופו של דבר, באופן תיאורטי, אני מקווה שזה לא יקרה, אבל אם נתניהו היה אומר מחר שהוא עוזב את העולם הפוליטי, יש לי תחושה שהמשפט היה נגמר בטוב, בדקנו ואין פה בעצם שום דבר. אחד הדברים שאני חושב שהכי נסדקו בשנים האחרונות, מאז שכל תיקי נתניהו ככה, התיקים האחרונים, כן? יש לציין, היו 17 תיקים שנסגרו בלא כלום, מאז שנתניהו נמצא בזירה הציבורית. אז אני חושב שבסופו, אחד הדברים שהכי נסדק זה האמון במערכת המשפט, האמון בפרקליטות ודאי, והציבור היום, גם מי שחושב שנתניהו עבר עבירות, וגם מי שכן היה מגבה את מערכת המשפט עד כה, מבין שיש כאן בעייתיות. זה לאו דווקא, אגב, רק קשור לעניין נתניהו, הוא עוד כל מיני פרשות, אם זה זדורוב, אם זה עם רונל פישר, הוא כל מיני פרשות שככה סדקו את האמון, ובסופו של דבר אנחנו רואים שגם פרשת ליאת בן ארי, שכאן בערוץ 20 חשפנו את תמלילי החקירה שלה, שהיא מתנהלת, אני לא רוצה להגיד איך, אבל אנחנו יודעים היטב מי נוהג לשתוק או לענות תשובות שלה, אני לא יודע, אין לי מושג בחקירה.
והציבור רואה, הציבור שומע, הציבור מקשיב, ואז יכול מאוד להיות שהוא גם מחליט לשפוט. אבל הפעם הציבור מחליט לשפוט על פי תמונה כוללת יותר. בעבר לא היו מראים את הדברים הבעייתיים שקורים בתוך הפרקליטות, שלא נדבר מרתפי הפרקליטות, כאשר רואים שיש כל מיני אמירות בעייתיות שיוצאות מאביחי מנדלבליט, שהוא היועמ"ש, כאשר יש כל מיני דברים בעייתיים שמתגלים פתאום על שי ניצן, כאלה ואחרים בעדינות אנחנו נדבר עליהם, ליאת בן ארי, וגם שומעים על כל מה שקרה שם עם רות בן דוד, בסופו של דבר מגלים תמונה שיכול מאוד להיות שיש פה פוליטיקאים שאשמים בדברים כאלה ואחרים, אבל גם כנראה שיש אנשי חוק, אנשים שאמורים לאכוף את הדברים הללו, שגם הם לכאורה אשמים בלא מעט דברים, והדבר הזה משפיע ציבורית. כן, למעשה המציאות גוברת אפילו לסדרה מנאייק שיצא לטלוויזיה. אני חושב אבל שמה שהזכרת כאן, כל השמות, רוב הציבור לא מכיר אותם. זאת אומרת, מנדלבליט הם מכירים, אבל הרבה יותר מכירים נתניהו, ולכן זה בעצם השיח. הדברים שקורים בחדרי חדרים במשרד המשפטים, אנשים לא יודעים עליהם, וזה קצת גורם ערעור. משפט לסיום, אני לא רוצה שיהיה D9 על בית המשפט העליון, זה בכלל לא הגישה שלי. ההפך, הייתי רוצה לחזור, להיות עם אמון במערכת המשפט, בשביל זה צריך לרסן אותו. כן, ללא ספק. אז אנחנו רוצים לעוד הפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה, חבר הכנסת מלכיאלי. בוקר טוב ישראל, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו מצרפים כעת את חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי משס, בוקר אור. שלום וברכה, בוקר טוב. עלית כבר על המריצה? אז לכן, רוצים לשלוח אותנו במריצה, ועל מי שהתבונן, לא סתם נאמרה המילה מריצה. יש כאן עימות אמיתי בין העגלה המלאה למריצה העלובה והרעועה, בין באמת העגלה המלאה של עשייה, של רפורמות, של חקיקה, של עזרה למוחלשים, לשמירה על מסורת ועל יהדות ועל מדינת ישראל, לבין אדם נטול הישגים, ההישגים היחידים שלו בשהותו בפרלמנט הישראלי זה הפלת ממשלת ימין והחבירה לבלד, והוא שולח אותנו למריצה, למזבלה. אני רק, איך אומרים, מבקש מהמאזינים ככה לעצום את העיניים ולחשוב אם איזה שר מהימין היה אומר לשים את כל השמאלנים או את כל הערבים על המריצה למזבלה, או אם השר דרעי היה אומר משפט דומה, מה היה קורה, איזה כותרות, איזה גינויים. והנה ליברמן מגיע בתוכנית ומדבר ככה על ציבור חרדי שכבר התרגלנו שמותר להגיד עליו הכל, וזה עובר בשקט ובשלווה והכל בסדר. כן. אז איך אומרים, הם ימשיכו להיות חזקים באולפנים, אנחנו בעזרתכם נהיה חזקים בכנסת על ידי הצבעה מסיבית למפלגות של הגוש הימין, של הדתיים, וכשס חזקה, ביבי חזק, וכמובן מפלגה חברתית חזקה. כן, ללא ספק אחד הדברים שהם נר לרגלי מפלגת שס זה חיזוק המעמד של היהדות והדת היהודית, הזהות היהודית במדינת ישראל. אני רוצה להסב את תשומת לבך לעניין שמפריע לא מעט אזרחי ישראל. גם תל אביב, גם גבעתיים, גם רמת גן, הרצליה, קריית אונו ועוד, הם חלק מרשויות שמפעילות היסעים בשבת. למשרד התחבורה אין סמכות חוקית, אבל לשר הפנים, הרב אריה דרעי, יש סמכות למנוע. מדוע הוא לא עושה זאת? לא, לא, לא. זה גם הסמכות הזאת היא הייתה נתונה בבגעת אם יש סמכות או אין סמכות, ולכן הגיע חוק המרכולים. בגלל שלא היה סמכות, וחוקי עזר עירונים גם בתחום הזה בסוף נקבע בחקיקה, דבר שהגביל, לצערנו רק הגביל, אבל את שמירת השבת המרחב הציבורי. וצריך לזכור דבר אחד, שהמאבק שהיה על חוק המרכולים ועל הצוויון של סגירת החנויות בשבת, הוא לא היה בהכרח מאבק דתי. הוא היה מאבק של הרבה אנשים שאינם שומרי תורה ומצוות, לא שומרי שבת, אבל אמרו, אנחנו רוצים את יום השבת כיום המנוחה שלנו. אבל אתה מדבר על מסחר, אני מדבר על תחבורה. תחבורה שעירייה מפעילה. לא, לא, אז אני אומר, הדבר לא בסמכות השר, ואני פירטתי, גם דבר שכן היה זקוק לחוק עזר עירוני, שזה היה מובן מאליו שבסמכות השר, גם זה לא היה מובן מאליו. ובג"ץ הכריח את הכנסת, אולי מתוך מחשבה שזה לא יצא לפועל, אבל בסוף חוק המרכולים חוקק.
טוב. אנחנו, אני רוצה להסביר, אנחנו לא מתכוונים ולא רוצים, ומעולם לא הגשנו חוקים דתיים, אלא כשבג"ץ הגיע וקפה על הכנסת להתערב ולחוקק. וזה מה שיקרה, וקרה לצערנו הרב בחוק החמץ. אנחנו חשבנו שסטטוס קוו ראוי שצריך לשמר כן. עליו. חבר הכנסת מלכיאלי? לעם ישראל, לשומרי הפסח והחמץ, שזה רוב רובו של עם ישראל, וגם את זה צריך לפתור בחקיקה. אז תראה, אנחנו מ-20 בשבת, אתה כבר בעצמך אמרת את עניין בגץ החמץ, יש את בגץ הגיור, זאת אומרת שאם עד כה בגץ היה פוגע רק במה שקשור לנושאים מדיניים ימניים, בתקופה האחרונה הוא גם פוגע בכל מה שקשור לדת היהודית בארץ ישראל. לא, זה כבר 70 שנה, זה המסורת של הבג"ץ. השאלה שלי, מה אתם מתכוונים לעשות במידה ותהיו חלק מהממשלה הבאה? מהו תנאי הסף להיכנס לאותה ממשלה שקשור לחיזוק ושימור היהדות, גם אם לא תהיה ממשלה ימין על מלא כפי שרוצים ומקווים חלק מהאזרחים? אם לא, קודם כל, אם לא יהיה ממשלה ימין של נתניהו, אנחנו לא נהיה שם. ואם תהיה ממשלה אומר... כמו עכשיו, ביחד עם מפלגות שמאל, אם הוא ירצה לצרף שוב את כחול לבן, נגיד הם יהיו 5 מנדטים, ונתניהו ביחד איתכם והציונות הדתית יצליחו להביא את ה-56. אני רוצה להזכיר שאתה מסר ומתן עם כחול לבן ועם שאר מפלגות, לא סף ניהלה, אלא נתניהו, אלקין ולוין. אנחנו, אני אומר, בכל מצב נשב רק תחת נתניהו, ובמענה לשאלתך, אנחנו נעשה הכל בשביל לחוקק, ובשביל שהנושא הזה ייפטר, אם נצטרך גם לחקיקה. רגע, אבל יש לי כאן שאלה אם אפשר. אני באמת חושב שש"ס מאוד נאמנה לגוש הימין, בטח בשנים האחרונות, אבל אני יודע על האמת, מלבד הפן הזהותי, ש"ס היא מפלגה שהיא לא מפלגת ימין, בטח לא בפן הכלכלי, ומדובר במפלגת שמאל כלכלי, וגם בפן הביטחוני, אני לא בטוח שהרב אריה דרעי הוא איש ההתיישבות, בסופו של דבר ש"ס נמנעה מלהצביע כשדיברו על אוסלו, זאת אומרת, מה קרה פה לשינוי האידיאולוגי הזה? יש פה רצף טעויות, ואני אשמח לתקן אותך. היום השר דרעי, הוא המנהיג של ההתיישבות חד משמעית. כל ראשי היישובים ביהודה ושומרון אומרים את זה לא אצלנו בחדרים סגורים, מול המצלמה. היחיד שדאג להם זה השר דרעי. בכספים, בהכרה ביישובים, בבנייה של יישוב חדש, במצ'ינגים שלא היה מעולם למקומות האלה. אני, בשליחותו של השר דרעי, הלכתי לחוקק את החוק של חלק צדק חלוקתי בשביל אותם יישובים. אין היום שר סביב שולחן הממשלה שדאג למפעל ההתיישבות כמו השר דרעי. לא אני אומר את זה, הם אומרים את זה. אוקיי, ובפן הכלכלי, ובפן הכלכלי. והשר דרעי לא הולך לבדוק כמה קולות הוא מקבל שם. זאת אומרת, שאם יש היום, אם מישהו אכפת לו באמת, לא בכופרות, למפעל ההתיישבות, רק שב תעשה את זה כמו שהיא עשתה את זה. אני אומר, אל תאמינו להבטחות. לכו תבדקו מה אנחנו עשינו. תבדקו מה אחרים הבטיחו ולא עשו. זה משמח, זה באמת משמח לשמוע, נשמח לדעת גם לגבי הפן הכלכלי. רגע, שנייה, זה לא מה לשמוע. זה קרה פה בשנים האחרונות, אני לא נותן לצרות בחירות עכשיו. אני אומר מה עשינו. אז להגיד שאנחנו לא, האות אביר ההתיישבות לא מגיע לשר דרעי, זה לא נכון. הוא אבי מפעל ההתיישבות. עכשיו, נושא הכלכלי. אנחנו לא קפיטליסטים. אנחנו מפלגה עם חמלה חברתית שחושבת שהחלוקה צריכה להיות בין עשירים לעניים שונה. אנחנו חושבים שצריך לצמצם את הפערים בין מרכז לפריפריה. נשמע כמו מרב מיכאלי. מה זה? זה נשמע כמו מה שהייתי יכול לשמוע גם מחברת הכנסת מרב מיכאלי. אתה יכול להגיד לי הישגים שהיא עשתה בתחום? אני יכול להגיד לך, הוא יכול להגיד לך. לא, בעיניי זה לא חיובי מה שאתה מתאר, אבל אני אומר, זה שמאל כלכלי, זה בסדר, אבל זה שמאל כלכלי. ידידי היקר, אני לא יודע איפה אתה גדלת, ואני לא יודע איפה אתה רוצה לגדל את ילדיך. אנחנו בש"ס מכירים את האנשים החלשים, אלו שאין להם מה לאכול. אנחנו מכירים את האנשים שאין להם הזדמנות, עם כל הכבוד, לכל השלטון שהיה כאן עשרות שנים. לא פתחו מרכזי צעירים בפריפריה. לא דאגו לרשויות החלשות באמת. החזקים נהיו חזקים יותר, והחלשים חלשים יותר. עד שהשר דרעי, מהמשרד לפיתוח הנגב והגליל, פעם אחת ולראשונה, הביא לסיום של האפליה הנוראה בין פריפריה למרכז. האם סיימנו את המלאכה? ודאי שלא.
חבר הכנסת מלכיאלי, אבל שים לב, זה קצת נהדר מהקמפיין שלכם לאחרונה. אני זוכר היטב את קמפיין השקופים שהצליח ליצור סחף די גדול. הפעם פחות אתם מדברים על זה בקמפיין, יותר על זה שזה נראה כמו הליכוד ב'. אני אקרא לזה במשפט קצר. אנחנו שס א', אנחנו לא ליכוד ב', אנחנו שס א'. שס א' זה נתניהו חזק, שס א' זה מדינה יהודית, שס א' זה מפלגה חברתית במקסימום שיש. עכשיו אני אגיד לך משהו, אתה שואל אותי למה שס חייבת להיות חזקה? אני אגיד לך את האמת, אנחנו סמכים על נתניהו בהמון דברים. בנושא של מדינה יהודית, בנושא של חמלה, של דאגה לחלש, אנחנו סומכים רק על עצמנו. בנוגע, רגע, שנייה. יותר חזקה, ביבי יותר חזק, והחלשים הרוויחו יותר. שאלה, האם אתם תדרשו כתנאי כניסה לקואליציה את ביטול סעיף הנכד בחוק השבות? אנחנו, ש"ס, קודם כל, אמרנו דברים מאוד מאוד ברורים. אנחנו נפעל לעקור את ה... פסק הנוראי הזה של בגד בסיפור של הכרה במיהו יהודי. צריך לעשות סדר במי מחליט בנושא יהדות, כמו שמגיע מברגל לארץ יש מכון תקני, ולא רוצה שאדם יקים לעשות מכון תקני פרטי. אז גם בנושא של יהדות יש נושא של רבנות הראשית, שאנחנו כפופים להלכות שלה בכל דבר ועניין. אנחנו נצטרך להגן את כל מה שהרבנות הראשית תרצה, כלומר מה שהיה דת היהודית, זה אנחנו נגד. אבל תראה, אתה אומר צריך, נפעל, רוצים. אתה לא אומר נדרוש. אתה לא אומר נדרוש. לא, לא, קודם כל, לא, שנייה. קודם כל, אני רציתי לך הרצאה שלמה, לא עשינו, לא צריך. לא, אני שואל מה תעשו במידה והסתייע שש"ס תהיה גם בקואליציה הבאה. על מה תגידו, חבר'ה, עם כל הכבוד, נכון, אנחנו תומכים בנתניהו, נשב רק תחתיו, אבל נתניהו היקר, אחרי שתמכנו בך, הגיע הזמן שלנו כש"ס, עם השבעה, שמונה, תשעה, אולי גם 10 מנדטים שתקבלו, אנחנו רוצים... אתה גם מאמין לפוק, אתה לא מבין. למי? מה זה שבעה? אני אמרתי בין 7-10, גם אם שמעת... אתה חושב ש"ס תקבל 7, אני לא מבין. סיימתי איתך דווקא במספר החיובי, אבל כנראה נתפסת על הראשון. השיחה שלנו מוקלטת, ואני אמרתי בשיחות מוקלטות אחרות שאני צופה לכם בין 9-10 מנדטים, אבל זה כרגע לא הנושא. אני רק רוצה להבין, יש דרישה למפלגת ש"ס להיכנס לקואליציה הבאה תחת נתניהו, או שפשוט אתם רוצים להיכנס תחתיו, תשאיר את התיק לדרי, תשאיר את הוועדה למרגי והכל בסדר. בוא, יפה, שאלה יפה שאלת, ואני שמח ששאלת. שמח גם לתשובה יפה. רגע, ואני גם אענה לך. כשאתה אומר שאנחנו מדברים כעת על, אז תשאיר את הוועדה לזה, את התיק לזה. ש"ס זה המפלגה האחרונה, ואני גם אסביר לך, אני אוכיח לך את זה, שמה שחשוב לעכשיו זה התיקים והג'ובים. ואני אסביר לך, גם חשוב שאתה במאזינים שלך תדעו את האמת. בקצרה, כי אנחנו צריכים לצאת לפרסומות. לא, לפני הפרסומות, זה חשוב. כשש"ס קיבלה 9 מנדטים, ובנט קיבל הרבה פחות ממנה, אריה דרעי היה מוכן לוותר על משרד שהיה מגיע לש"ס, בשביל שבנט ייכנס לקואליציה ימין על מלא. נכון. אין מינה, יפה. בגלל שבנט לא הסתדר עם החברים שלו בסיעה, הוא היה צריך עוד משרד, השר דרעי אמר, אני מוותר על זה. זאת אומרת, לבוא לטעון שש"ס צריכה את הג'ובים ואת התיקים, זה פשוט... לא טענתי. בדיוק מאה כאן לפני שנה. אני דיברתי על ערכים ואידיאולוגיה. מה תדרשו מבחינת הערכים והאידיאולוגיה שלכם? ואני שוב שואל, אני אשמח רק לתשובה קצרה, כי באמת אנחנו צריכים לסיים. האם יש איזשהם דרישות קואליציוניות שקשורות לחיזוק מעמד היהדות במדינת ישראל? שאתם מתנים כתנאי לכניסה לקואליציה הבאה? התשובה, יש קווים ברורים שמלווים את ש"ס, ליוו את ש"ס. אבל הם לא אדומים. ללוות... רגע, שנייה, אתה שואל אותי, האם כל המטרות שש"ס הציבה לעצמה, אם היינו מסיימים את הכל, לא הייתי צריך לרוץ עכשיו. אני רציתי לחסל את המושג ולסיים עם מושג של פערי ענק בין פריפריה למרכז. מה, סיימנו עם זה? לא סיימנו עם זה. יש לנו קווים מאוד ברורים, שזה הצביון של שמירה על מדינה יהודית, והשמירה על מדינה חברתית שתחמול על מי שחסר לו, והכל כניסה לקואליציה, היא תהיה תנאי מאוד מאוד ברור, עם ארגז כלים מתאים, שנמשיך לפעול בדבר הזה. חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי, יושב ראש סיעת ש"ס, תודה רבה שוחחת איתנו, שיהיה לך יום נפלא ומקסים. שלום, שלום. הפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה, החלק האחרון, בוקר טוב ישראל, אני רן בר יושפט, אל תלכו לשום מקום. בוקר טוב ישראל, מרוב שנהננו כאן בשעתיים האחרונות, אני ורן בר יושפט,
הזמן שלנו אף, ואנחנו נאלצים לסיים. רק רן, אני מעדכן אותך ואת הצופים שלנו, בדקות האחרונות בני גנץ, שר הביטחון, מתראיין ומכנה את ראש הממשלה הזבל הזה. סליחה על המילה, על הביטוי, אבל כך מתבטא ראש ממשלה חליפי, שר ביטחון במדינת ישראל, הזבל הזה כלפי ראש ממשלה. זאת ממלכתיות, רן? כמובן שלא, מקווה שזו הייתה פליטת פה ושהוא יתנצל על כך. הוא חזר בו מהמילה הזאת. עצוב, עצוב מאוד שאנחנו מגיעים למקומות האלה מימין, משמאל, והנה, הפעם שוב, משמאל, צריך גם לזכור את זה. תודה רבה לכם שהייתם איתנו הבוקר, תודה רבה לכם שצפיתם. אנחנו היום ועידת ערוץ 20, זוכרים? החל משעה 3, אל תפספסו, שיהיה לכם המשך יום נעים.